שיעור 183, המשך דברי הימים של דניאל איש חמודויס, חלק ב', וסיפור חדש, ישועה בזכות מחילת הביזיונות. בעזרס, מי שעונו לדניאל בגובו הרויויס, יסבורך שמוי לועד. שיעור 183, קוף פי גימל. עושים חשבון, רואים ש... 183 זה גימטריה קו החסד. אולי אפשר לצרף עוד שם לקו השגוחה. יהודים טובים מספרים סיפורי השגחה ומתחזקים באמונה. אלפים ורבבות, ברוך השם, אנשים, נשים וטף בעולם שומעים ומתחזקים בעוד אמונה, עוד ביטחון, והתוצאות בשטח. פחות דאגות מן הדאגות העולמיות. פחות ריב ומחלוקת, פחות כעס בבתי ישראל, פחות הקפדות, ומתרבה הבועס שולם בין אדם לחברוי, יותר שמחה ושלווה בבתי ישראל שמאזינים לקו ההשגוחה, ויותר ברוכויס ואוידויס לבוירי אוילום על רויף חסודו, וממילא יש יותר ברכות והצלחות ברוכניס ובגשמיס. הנה הגיע סיפור קטן מכלי ראשון, שסיפר לי בחור ישיבה, בעל מידות טובות. קוראים לו שם אמיתי, שמואל בן רב יוסף, בן ידידי הרב הגוין רב יעקב שליטה. מספר ככה בחור. בחנוכה תוף שינפי, באמצע מסיבת החנוכה בישיבה קטנה, תוך ויכוח של בחורי הישיבה, קיבל שמואל סטירת לחי מצלצלת לעיני כל הישיבה והרמים הצוות בתוכם כ-80 איש. כל היכל הישיבה נהיה שקט מוחלט בכמה רגעים. לשמואל מיד נתחלף לו צבע פניו לצבע אדום. וחוץ מכאב הגופני, יותר כאב לו כמובן, כאב הנפשי, בושה וביזיון גדול בגוף ובנפש. כולם מסתכלים עליו כדרך העולם. בחור בן 16, שהוא לא מלאך, יושב עד שהוא תופס מה שהוא קרא כאן, התחיל לבכות מרוב בושה, דמעותיו זולגות על פניו האדומות. בדקה הראשונה, בא לו מחשבה לזרוק כמה כיסאות על חברו שהרים ידו עליו. אך הוא היה חייב לצאת מהיכל הישיבה כדי לשטוף את פניו. וכך מספר לנו שמואל היקר. תוך שתי דקות עשיתי חשבון נפש. מה יהיה לי מזה שאקח נקמה בחברי מתוך כעס וזעם? האם זה שווה? העיקר כדי להראות לכולם שאני הגיבור? מיד הוא נזכר מה שהוא שמע כמה סיפורי גבורה בקו ההשגחה, על ישועות שיהודים פשוטים זכו מעל הטבע על ידי שמחלו וסלחו לפוגע. והנה אף אני בתוכם, אני נמצא באותו מצב. קיבלתי עכשיו ניסיון גדול מן השמיים, הוא אומר, ויש לי כאן הזדמנות, ודווקא עכשיו בדקות האלו, הנה הוא מדמיין לעצמו שהתנה בפרקי אובס קורא לו שמואל שמואל, איזה הוא גיבור, הקויבש אס איצרוי. מיד שרתה עליו רוח של טוהר המידות, וכך אמר שמואל מליבו הטהור, ריבונו של עולם, הרי אני מוחל וסולח לחברי מכל הלב, ואינני מקפיד עליו שום הקפדה. אני מקבל על עצמי לא להגיב שום דבר ולא יגיד לו כלום כלום. רק יש כאן מחילה וסליחה וכפורה. אונו, רחום וחנון, קח נו את מנחתי אשר הבאתי לך, ובזכות הוויתור על הביזיונות שקיבלתי לעיני כל הישיבה, כי רבים הם. יהי רצוי מלפניך
שתעניני בבקשה זו בעת רצון הגדול הזה, נר רביעי של חנוכה, ריבונו של עולם, האחות של אמא שלי תזכה כבר לזרע של קיימה, ואני, שמואל בן יוסף, מאמין באמון השלימו שבחנוכה תוף שין פי א', דודי ודודתי יזכו לאורות חנוכה, והם כבר יהיו הורים בעזרת השם. כי הוא לבדוי מצמיח ישועיס, כי הוא לבדוי בוירי רפואיס, אומן סלו. שמואל חזר למקומו בשמחה בישיבה, ורשם לעצמו ביומן שהסיפור הזה היה חופכס כיסלב נר הרביעי של חנוכה, תוף שין פי. כששמואל חזר הביתה, הוא סיפר לאמא שלו כל הסיפור, ואמר לה, אמא, אני בטוח ללא ספק בישועה קרובה לבוא. אמו נתרגשה מגבורת בנה. בזויס חניקה נסו המשפחה למירון. מספר שמואל על איזה תפילות המיוחדות שהוא התפלל מכל הלב לישועת הדודה והדוד, והוא פשוט פירט לרבי שמעון בר יוחאי כל סיפור הוויתור. ויהיו לרוצנים רפי, אומן סלו. יהודים יקרים, מכריז שמואל הבחור, לכבוד שבס קוידש פרשס ואלה טוילדויז, נתברכו הדוד והדודה בשמחת שולם זוכו, ברוך השם, לכבוד פרשס וייצי, הקריאה של לידת השבטים, קיימו ביום השמיני את הברית הוידו לשם, ובחנוכה תוף שין פי א', הבא עלינו לטובה ולברכה, החנוכה השביעי מהנישואים של הזוג הזה, יזכו ההורים המאושרים לשמחת פדיון הבן בעזרת אדוין הנפלאויס. מזל טוב, מזל טוב. נו, האם אפשר לצרף לקו ההשגוחה גם שם של קו החסד? בטח שכן. אשרי האום שכוחו לוי, הוידו לוי ברכו שמוי. ממשיכים מהשיעור הקודם, משיעור 182, סיפרנו חלק א' של דניאל, והרבה ביקשו באמת שנמשיך, בזכות הפסוק שהוא מביא כאן, אחרי וסלבובו יישום, מצדיקי או רבים ככוי חובים לאוי למבועד, כששומעים את הגבורה של האמונה והביטוחן של דניאל איש חמודו, זה התפילות שלו, שומעים מי זה היה האיש, אז מקבל צבע אחר ופירוש אחר, העוצמה של הפסוק מצדיקי או רבים ככוכבים לא למבועד, למה דניאל הוא זכה לקבל את כל גילוי הקץ של המשיח שיהיה מאז לפני 2400 שנה, עד לאוסיד לובי בקרוב, ימויס המשיח, אומן. ממשיכים בסיפור חיליק בייז. סיימנו את השיעור הקודם שנבוכדנצר מת, ובנו אביל מרוידך המשיך להיות מלך, אחר כך בלשצר, ואחר כך דוריובש. כשהוא עלה על כיסא המלכות בן 62, הוא השאיר את דניאל על מעמדו, כי הוא ידע שהוא חכם גדול מאוד, וכמו כל הסיפורים של הגויים, כל פעם שהיה יהודי שהצליח בבית המלוכה, אז גויים רוצים להפיל אותו. והקנאה של השרים וחכמים רצו להוריד את דניאל מהמקום הגבוה שלו, רק חשבו איך להפיל אותו בפח. הם ידעו שנאמנותו למלך חזקה מאוד, אבל הם גם ידעו שנאמנותו של דניאל למלך של העולם גדולה מהמלך של בוסוב אדום. מה הם עשו? הלכו והסיתו את המלך בעורמה לגזור על כל העם שמהיום ועלה במשך 30 יום אסור להתפלל לאף אחד, רק למלך דוריובש. מי
שיתפסו אותו כשהוא מתפלל, ישליך אותו לגוב האריות. המלך לא הבין שמתכוננים כאן משהו להפיל בפח את דניאל, אז הוא כתב והוא חתם כרצונם, כי זה כבוד למלך. דניאל, כאשר שמע את החוק החדש, הבין מה מונח כאן, הוא ידע שמתכוונים אליו, אבל הוא לא נרתע, הוא לא מפחד. הוא עלה אל עליית ביתו, שם, אומרים חז"ל, היו חלונות פתוחים כנגד ירושלים, והוא מתפלל שחיס מנחם מייריב, הוא קורע, הוא משתחווה, הוא מתפלל, השם יתברך, 3 פעמים ביום, כמו שהוא עשה עד היום. השרים, שהם עקבו אחרי דניאל, היו מסובבים את ביתו לראות אם הוא מתפלל. אומר רב סעדיה גאון, בפרק ו', פסוק י"א ב', זה מסביר שם, שהסתובבו מסביבות ביתו, מצאו שם נערה אחת, שאלו אותה, איכן דניאל? אמרה להם, הוא נמצא בעליית ביתו ומתפלל. הוא על זה הם מחכים. מיד הם הלכו, עקבו אחריו ומצאו אותו כשהוא מתפלל כדרכו. מהרו והם באו אצל דריובש המלך, אמרו לו, איך לא אכפת לך שהחוק שעשית לא מקיימים את זה? דניאל ממשיך להתפלל אל השם אלוקיו. אתה ציווית וחתמת שכל מי שיתפלל למישהו אחר חוץ ממך ישליך אותו לגוב האריות. הדבר היה רע בעיני המלך להשליח את דניאל, שהוא איש הכי קרוב אליו, לגוב האריות, אבל אין ברירה, הוא חתם בטבעת המלך אין להשיב, ושלא יתפרק המלוכה, הוא חייב לשמור על זה, וצריכים לקיים את החוק להשליך את דניאל לגוב האריות. אומרים חז"ל במדרש שיר השירים, פרק י"ח פרשס בוי, כתוב בתוירו, ליל שימורים הוא לשם, ליל הסיידת עזוב ניסן, זה ליל שימורים. למה כתוב שימורים לשון רבים? אומרים חז"ל במדרש, משומר לעתיד לעשות בו נס לצדיקים. אנחנו שרים בפסח בלילה, והיה בחצי הלילה הרבה ניסים קרה בליל תזוב ניסן. אחד מהדברים הגדולים בהיסטוריה, אותו לילה שהשליחו את דניאל לגוב האריות, גם כן היה ליל חג הפסח. כתוב במדרש, שהשליחו את דניאל לגוב האריות. למה כתוב בגמרא בבבא בסרא דף ד' עמוד א', למה אנשו לדניאל להשליך אותו לגוב האריות? היה טענה עליו, למה הוא גילה לנבוכדנצר, כמו שלמדנו בשיעור הקודם, וחתוך בצדוקו פרוק, שיכול לפדות את החטאים שלו על ידי צדקה. נכון שהרבה יהודים זכו, והיה להם פרנסה במשך שנה, כך למדנו, אבל בכל זאת, צדקה זה שייך ליהודים. חסד לאומים, חטוס. יהודים צריכים לפדות את האבונות והחטאים והפשעים על ידי צדוקה. ושמה הוא גילה את זה? אז בכל זאת, זהו כדי, צריך להיות כפרה בעולם הזה, אז השליחו אותו בגוב האריות. אבל כתוב גם כן במדרש שמן השמיים הזמינו בלב של דריובש המלך שלא יגזור שישליחו אותו לכבשן האש. אומר המדרש, אם היו משליחים אותו לכבשן האש, דניאל לא היה יכול להמשיך לחיות. למה? כי הרי נבוכדנצר עשה אותו לאלוהים, שיש לו כוח. ומכיוון שכתוב בתורה, פסילי אלוהיהם תשרפון בו אש, אז הקדוש ברוך הוא צריך לקיים את התורה. אז אם נכון שדניאל הוא לא הסכים לזה, אבל הוא היה פסל על האלוהים אצל נבוכדנצר, אז אם היה נכנס באש, אז לא יכול להינצל. אז כתוב במדרש שהשם זימן בליבו של דריובש לא לאש אלא לגוב האריות. ניסים גדולים, ניסים ונפלאים, שנסגדל ונסקדש שמו הגודל בעולם. זה לא סתם שהוא הושלח לגוב האריות. הרי היה כאן סיפור, זה סיפור שיש שם שילוב שגם הנעני משואל ועזריה, זה למדנו בשיעור הקודם, ועכשיו גם כן דניאל.
כל הארבע האלו, הצדיקים, דניאל וחנניה, מישאל ועזריה, כתוב בתחילת דניאל שהם מבני יהודו, נכדים של יהודו. הרי השיעור הזה בעזרת השם בהשגחה פרטית ישמעו את זה בפרשת וישב. אז יש כאן הזדמנות לפרסם מה שכתוב כאן בפרשת וישב. היא מוצאייס, ואיש הולכו אל חומי יולי מויו לאיש אשר אל אלוהי. הרי תומור רצו לשרוף אותה, כך כתוב, ויועים היהודו הציעוו וסיסו רעיף. נו, אומר רפשים עם ביוחא, אינו יכלו לו אודום להפיל עצמו יותר כיף שלנו איש, ועל יעל מפני חבירו בו רבים. תומור הצדקוניס לא רוצה לבייש את יהודו, אז כך כתוב שהיא אמרה, אקרנו למי אחוי סמס והפסילים והמטאו אלו, יש לה משכון שלושה דברים, חותמת דפתילים והמטא. כשקוראים רק את החומש, אז זה נראה ככה פשוט, היא שולחה, נראות אם יהודה מודה או לא. אבל כשמסתכלים בתרגום ירושלמי על הפסוק הזה, וגם תרגום של יוינוסן בן עוזיאל התנה, שמונח בעמוקו שכלל ישראל מתפללים שם, שם כתוב משהו אחר שלא כתוב בחומש, שנעלם לה הסימנים האלו, מחפשת את זה ולא יודעת איפה זה. אם אין לה הסימנים, אז הוציאו וסיסורף, לבייש את יהודה היא לא רוצה. אז מה היא עשתה? היא נמצאת בשפישת מצוקה. אומר התרגום שתומו נמצאת במצוקה, אז התחילה להתפלל ואמרה, השם, אתו הוא השם אלוהיקים, שאתה עונה לכל הילדים שלך באיס צורו מצוקו, ענייני בשעה זאת, שזה איס צורו בשבילי. ואם תזמין לי את הסימנים האלו, אחרי סמס והפסילים והמטה, אז אני יכולה להינצל מלהישרף, אני ושני ילדיי. אז אני עכשיו מתפללת שיצאו מהילדים שלי שלושה צדיקים, זה כתוב בירושלמי, בתרגום יונס כתוב פלוסו קדישיו, צדיקים וקדושים, שיקדשו את השם שלך בביקס דורו, חנני, מישאל ועזריה, והם ילכו באש, ויהיה קידוש השם גודל. בואי בשייטו. הקדוש ברוך הוא שמע וקיבל את התפילות של תומר הצדקוניס, והוא אמר למלאך מיכאל, תרד ותהיר את העיניים של תומר, שהיא תראה איפה הסימנים. וכך היה, והיא שלחה לדיינים את הסימנים, והיא אמרה, אם הוא יודע, הוא יודע, היא לא מביישת. אז היא אמרה, אני בטוחה, רחיצו אנו בריבוין כל עלמיו, היא מתחזקת בביטוחן שהשם יתברך שהוא יודע את האמת. הוא יכניס בלב יהודו שיגיד את האמת ואז ינצלו מללכת באש. כתוב באמת שיהודו, היום היהודו, צודקו ממני, היום צודקו ממני. אז אומר, אני מעדיף שיהיה לי בושות כאן בעולם הזה ולא שיהיה לי בושות שם למעלה, ולאבד את האוהל המבור. עדיף כאן שיהיה אש קטנה ולא להיכנס באש, ששם זה הרבה הרבה יותר גדול למעלה. איש איך לא איש. צודקו ממני. יהודו הודה, זה בדיוק בפרשת וישב. אז מה רואים כאן? חכמי המסוירס עושים חשבון. צדיקים אמרו, הרי לפעמים רואים שאיזה ילד אחד מצליח יותר מהשני. יכול להיות משפחה גדולה, ואחד הוא ממש צדיק, קודש וטויו, ויודע ללמוד, מתנהל כל כך טוב, מה קרה הוא? יש כאן בית עם ילדים. אמרו צדיקים כל השנים, ייתכן שעכשיו משהו יתעורר מהתפילות של הסבא, סבתא, מכמה דורות שלפני השנים האלו, שכבר לא חיים מזמן, לפני 50 שנה, 100 שנה, אי אפשר לדעת, עכשיו זה נתעורר הזכות של הסבא והסבתא. כאן עושים חשבון, מרחק הכי גדול שרואים שתפילות של איזה סבתא, שזה, שיתעורר ועזר עליה אחר כך, זה הסיפור הזה. תומר התפללה שהשם יעזור לה, ו...
חנני משואל ועזרי מהנכדים שלה, מבני יהודו, הלכו באש ולקד השם שמיים, מאז ועד הסיפור שהלכו באש, זה 1,200 שנה. כזה מרחק שהיה להם כוח ללכת בקידוש השם מיוזמתם, הם היו יכולים להישאר בבית, כך למדנו מקודם במדרש שיר השירים. ובכל זאת הם הלכו למסור את הנפש לקד השם שמיים באוילום, זה התפילות של הסבתא תומור 1,200 שנה לפני זה, גוואלדיק. אז היה באמת קידוש השם, גם על ידי דניאל, גם חנני משול ועזריו. דניאל יורד אצל האריות. אומר המדרש שהם נעשו לפניו כמו בהמות. הפה שלהם סגור, כך כותב, הפסעד יגואל מביא את זה יותר פנימה בתוך הפרק, פרק ווב. פסוק יותחף, אומר הפסיעד יגוען, שאחרי שהוא התפלל שם, הוא התחיל להתפלל, בתוך הגוב הרויס הוא מתפלל, איזה תפילות? תתוב אומר רשוי חטויב, מזמור סמך דלת בתהילים, מרומז על הסיפור של דניאל, שמה אלוהיקים קוי לי בשיחי, מפחד אוי יבטי צורחי אוי, מתחנן דניאל, תשמור עליי, תקבל את התפילות, תשמור את החיים שלי מפחד של האויב. כתוב כל המדר שוי חטוב שם במזבר סמך ד', וחלק מזה מביא באמת הפסעד יגוען, אומר שהשם שלח מלמעלה, אריה דבי אלוהי, זאת אומרת אריה מלמעלה, אריה של כיסי הקובויד. הוא היה שואג ואומר, הישמרו אריות שלא תזיקו לאריה בן גור אריה. דניאל הוא קורא לו אריה, והוא נכד מיהודו שהוא גור אריה. אמנם השיניים שלהם דבקו אחד לשני, ונסגרו להם הפה, לא יכולים להכניס שום אוכל בפה, כל האריות, וסגר את פיות האריות ולא השחיתו אותו. דניאל עצמו מספר את זה. אחר כך כשהוא יצא, הוא סיפר לדריובש מה היה, הוא אומר, היה שם נס גדול, עוד יותר מזה, חבקוק הנובי הגיע מארץ יהודו, וגם הביא איתו אוכל, כמובן עם הכשר, והוא ישב איתו ביחד, ואכלנו ושתינו ואמרנו הלל לבוירי אוילום. ואז הלך לדרכו על ידי המלאך שהביא אותו, ואני חי, הנה אתה רואה, כך מסופר אחר כך. אבל על פי הבור, כתוב במדרש, שהגיע אבן בדמות אריה מארץ ישראל. למה? שמה צריכים שם אבן? כי המלך חשש פן יבואו השרים בלילה וישליחו עליו אבנים, ויזרקו אותו, והוא ימות על ידי סקילה של אבנים. מה היה? כל אותה לילה, לילה של ניסים ונפלויס, דניאל יושב שם ומתפלל, וכל האריות הם כמו בהמות, ניס גודויל, כל הלילה. וכל הלילה כתוב שדריובש לא היה יכול לישון. יעד עם אור הבוקר, הוא ממהר אל גוב האריות, והוא מצא את דניאל, הוא מדבר איתו, הוא קורא לו, הוא לא יענה, למה? הוא קורא קריאת שמע, כתוב במדרש. המלך קורא לו, הוא לא עונה. כשסיים את קריאת שמע, אז הוא עונה לו, הנה אני חי, לא קרה שום דבר, כל האריות חיים, וגם כן הוא חי. המלך דריובש שמח לשמוע שדניאל יש לו הצלה, הוא ציווה להעלות אותו מן הבור. אחר כך הוא קרא לשרים שהלשינו על דניאל וסיפר להם, דניאל ניצל משיני האריות. מה אתם אומרים על זה? אמרו לו השרים, לא, זה בגלל שכל האריות היו שבעים, הם כבר אכלו את ארוחה שלהם, ארוחת ערב, בגלל זה הם לא אכלו את דניאל. ככה! אמר להם המלך דריובש, עזוי, וודי זוק, אם הם שבעים, תרדו גם אתם לישון שם בלילה. המלך ציווה להשליך את כל האלו ששנאו את דניאל, לבור, להפיל אותם בפנים,
הם ונשיהם ובניהם ובניסיהם. כתוב במדרש שהיה 122 גברים, 122 נשים, 122 ילדים. יחד 366 איש. כתוב גם במדרש בשיחת תועיב, הוא עושה חשבון שלכל אחד ואחד ארבע אריות אכלו אותו. כנראה יש אריה קטן שהם אוכלים ילדים, והאריה הגדול שיותר אהב הוא צריך לאכול את הגוי השמן. אז לכל איש שיזרקו שם, אז ארבע אריות אכלו ארבעה ארבעה. עבר לכל חיה וחיה, חטפו אותם לפני שירדו לבור. עושה המדרש חשבון, אם אתה מכפיל 4 כפול 366, אז זה 1,464 אריות היו שם בפנים. הם חיסלו את כל אלו ששנו את דניאל, וכל אלו לא נגעו בדניאל כשהיה בפנים. איזה נס בליל הסדר. בספר יוסיפון נוסיף לספר שם על דניאל עוד שני סיפורים שקרא לו עם דויובש. הפסל בבובל היה נקרא בייל. כתוב שהיו מכירים לו כל יום פר אחד, 10 אילים, 100 בני יונה, 100 כבשים ו70 כיכר לחם ו10 כדי יין. כשהיו מכירים את הקורבנות, למחרת כשבאו להיכל, מצאו שהכל היה נאכל. כולם היו בטוחים שיש משהו כוח באליל. עובדה, כל האוכל וכל השתייה נעלם. דוריובש אמר לדניאל, דניאל, אתה לא רואה שיש באלוהים שלי איזה ממשות? הנה, עובדה, הוא אוכל כל יום את המנחה שמקריבים לו. אמר לו דניאל, אדוני המלך, הפסל הזה זה עץ ואבן, זה פוסטה מייסס, גורניש מתנישט. פה לא הם ולא ידברו, עיניים לא הם ולא יראו, אוזניים לא הם ולא ישמעו, אף לא הם ולא יריחון. עץ ואבן, זה שטויות והבלים. אז מי אוכל את זה? מי אוכל? המשרתים של הפסל. מה? אומר דניאל, אם אתה רוצה, אתה נותן לי רשות, אני אגלה לך כל הסיפור כאן. המלך נותן לו רשות, לו יהי כדבריך. הלך דניאל, ציווה לסגור את כל הדלתות של ההיכל, איפה שהפסל בל נמצא, כל השערים, חוץ משער המלך שהוא נכנס, רק זה יהיה פתוח. הוא ציווה את המשרתים להביא איפר, את האיפר הזה הוא פיזר בתוך ההיכל לאחר שיצא המלך שהוא אחרון. למחרת, כשנכנסו להיכל, ראו שהשולחנות ריקים. כל המנחה שהקריבו אתמול אל הפסל נעלמה כלא הייתה. מיד נפל המלך דוריובש על הרצפה והשתחווה לפסל. אמר לו דניאל, אדוני המלך, תסתכל ותתבונן על האפר על הרצפה. מה אתה רואה? וואי, הוא רואה סימנים של פסיעות של אנשים. אנשים, נשים וטף. השתובבו כאן אנשים, אה? מיד הוא שלח והוא קרא למשרתים של הפסל, והמלך עשה שבועה ואמר להם, אם אתם אומרים לי את האמת, לא אעשה לכם שום דבר, ואם לא, דעו, כי אני הורג את כולכם. אין ברירה, אמרו לו את האמת, והראו לו את המבואות הנסתרים אשר בו הם באים, ואוכלים את כל מה שהוא קרב לפניו, יש להם שם מחכום, שלא רואים שם שיש כניסה, כשהמלך נמצא בארמון שלו, הם נכנסים, מוציאים את כל הבעלי חיים וכל הלחם והיין, הם שבעים, כל יום זוללים וסובים את כל האוכל, והמלך, הוא חושב שהפסל אוכל את זה. וואי, המלך נודע להם כל הסיפור הזה, הוא ציווה להרוס את ההיכל של הפסל בייל, עד שלא יישאר זכר ממנו. כבר התבייש. דניאל עם האמונה שלו, אז היה לו כזה כוח, גבורה, להפיל ולבטל אבוי דזורה. מסופר ביוסיפון שהיה עוד אליל לקסדים בימים ההם, היה זה תנין גדול ששכן במערה,
וכל יום היו מקריבים לפניו מנחה. התנין הגדול היה יוצא לקראת המנחה, בולע אותם, וכך היו נוהגים הרבה זמן. באו השרים אל המלך, שאלו אותו, אם גם על תנין זה יוכל דניאל לבטל, כמו שביטל את הפסל בל וכל ההיכל. המלך שואל את דניאל, האם תוכל להראות לי שהתנין הזה, שהוא האלוהים שלנו, מה שעשית לבל, גם תוכל עליו? דניאל אומר, בטח אפשר. אני לא יכול שום דבר, אבל השם עשה שהוא מסר את חיות הארץ ביד האדם. כשיש יראת שמיים אצל יהודי, והוא מאמין כל הזמן שאין עוד מלבדוי, אז כל הפסלים זה הכל אבל אבלים. אם אתה נותן לי רשות, נראה לך. אומר לו המלך, לך עשה כדבריך. דניאל הלך, עשה לו כלי ברזל, שהיו לו קוצים מחודדים כלפי חוץ, ומסביב למסריקות הברזל הוא שם גופרית וחומצה, גלגל אותו בתוך מאכלים שונים ושומנים, עד שקוצי הברזל לא היו נראים מבחוץ. יש רק אוכל, ובתוך האוכל, עם השומנים, יש שם ברזל עם קוצים. היה דומה כמו המנחה שמקריבים לפניו כל יום. את כל זה השליך דניאל בפני התנין. כמובן, כמו כל יום, התנין יוצא מהמערה ובולע את המנחה. הוא רואה אוכל, ריח טוב. מיד כשנכנסה המנחה למעיים של התנין, לאט לאט השומנים נהיה נמס מעל קוצי הברזל. מה יתגלה בתוך הבטן? רק קוצים, ברזל. והתחילו לדקור את המעיים של התנין. תוך כמה שעות התנין נהיה חולה ומת. 3 ימים עברו מאז, ובכל יום באו הקסדים והבבלים, מביאים את המנחה אל העבודה זרה, אל התנין, אך הוא לא יצא לקראתם כתמיד. עד לאט לאט היה ריח הפגר הזה נודף מהמערה. אז קיבלו כוחות, אין ברירה, נכנסו אל המערה, אוי ואבוי, מצאו את הפסל שלהם, האלוהים החירים שלהם, מת, נפוח, ריחו נודף, התעצבו מאוד, ובאו אל המלך בבושה ואמרו לו, ראי מה עשה דניאל היהודי לשני אלילינו, אם ימסור המלך אותו בידינו, אנחנו נרוג אותו ונתפטר ממנו, ואם לאו, ידוע שביום אחד הוא יכול לחסל גם את המלך. המלך שמע את דבריהם, הוא הבין שהם רוצים למרוד בו ולהתפטר מדניאל, אז הוא הקדים את הרפואה לפני זה, מיד הוא שלח והרג את כל הגדולים והחכמים שלו ואת כל השרים, כל אלו שהתנגדו לדניאל. דניאל כתוב בגמרא מגילה שלא היה נובי. הוא ראה דברים אבל שהנביאים לא ראו. במגילה י"ד עמוד א' למעלה כתוב ש48 נביאים ו7 נביאות אמרו נביאו לישראל. רש"י כותב רק שמות של 46 מהם, בסוף אומר רש"י, שניים לא ידעתי. בכל אופן, רש"י מעתיק את הגמרא בגמרא מגילה דף ג' עמוד א', שהנביאים הם חגי, זכריה ומלאכי, שהם עדיפים מדניאל, כי הם בכל זאת הם שליחים לנבואה, והוא לא. אבל דניאל גם עדיף מהם, שהראו לו מן השמיים מראות נבואה יותר מהנביאים, כמו שכתוב כאן בדניאל בפרק י' פסוק ז', שחג הזכריה מלאכי, שם היו נביאים איתו ביחד, והם לא ראו מה שהוא ראה. הראו לו מן השמיים כל החזיון העתיד לבוא על ישראל מלפני 2400 שנה עד באוסיד הקורב קית המשיח. עד פרק ז' זה מילים בארמית, ומפרק חס זה מה שמלאך גבריאל הגיע ומתחיל לספר את קית המשיח וכל מה שיהיה באחריס היומים. נקווה שכל הדברים הלא טובים כבר עברו, ובקרוב נזכה לראות את הדברים השמחים של משיח צדקנו. בהמשך כתוב המדרש שכשדניאל נהיה זקן, בא אל המלך
וביקש לשחרר אותו מהתפקידים שלו במלכות, המלך הסכים בתנאי שיביא לו יהודי אחר שיהיה חכם כמוהו, שיוכל למלא את התפקיד שלו. דניאל הציע את זרובובל בן שאלתיאל, בן יחוניו מלך יהודו, הביא אותו למלך, והציע למלך שהוא ימנה את זרובובל במקומו, כי גם הוא מזרע המלוכה, והוא איש חייל, מלא בחוכמה, דעס השם, איש ישחוך מאיר עס השם, המלך הסכים למינוי, והייתן לדניאל מתנות, ופיטר אותו בשלום ובכבוד גדול, דניאל הלך לקח את כל המתנות, ותרם את זה לעניים של בובל, והוא חזר לעיר שלו שושן הבירו, שם הוא המשיך לחיות עם השם. יש ויכוח בחזל, כי יש כאלו שאומרים בשיר השירים רב בפרק A או S A, שדניאל וחבורתו עלו לארץ ישראל, ואמר, אני רוצה לזכות לאכול סעודות בארץ ישראל, ונברך בארץ ישראל על ארץ ישראל. בספר סדר הדוירויס כתוב שם תיאור מעניין על מקום הקבר של דניאל. בעיר שושן, ארון דניאל תולה באמצע נהר חידקל, מזהיר כזהב גבוה מאוד על עמודי ברזל ושלשלאות של ברזל, כי מקודם הארון של דניאל היה לצד אחר של הנהר, ובאותו צד היה ברכה. צד השני של הנהר היה לעתים רעב. עשו מלחמה עם צד השני, עד שהוא צריכו לתלות את הארון שלו באמצע הנהר, כדי שיוכלו לראות אותו משני הצדדים, כי שושן הבירו עומד משני צידי הנהר, על כל צד יש מקום, וכשעוברים הספינות תחת הארון של דניאל, אם הם חסידים וצדיקים, ניצולים, הולכים לכל מקום שרוצים בשלום. ואם הם רשעים, נטבעים שם תחת הארון, ותחת הארון של דניאל נראים שם דגים שיש להם ראש מאירים כזהב במים. עוד כתוב בחזל בגמרא יומא עין זין עמוד א' על החוכמה של דניאל. אומרת הגמרא שאם יהיו כל חכמי אומות העולם בכף מאזניים, ודניאל איש חמודיס בכף שנייה, הוא מכריע את כולם. כתוב בחזל שדניאל היה מתעסק בגמילות חסדים הרבה מאוד. עוזר לחתנים וקלות שהתחתנו ולשמח אותם. הידר מאוד בהידור לטפל באלבוי הסמייס, ונתן צדוק אלו העניים, כך כתוב באובס דרב נוסם פרק ד'. יש גם אומרים בבסר דו ד' עמד א' שדניאל הוא הסוך של מגילס אסתר, שכל דברי מלכוס נחתוכין על פיו. ילקוט שמעוני בסוף דניאל כתוב, למה קורא אותו שלוש פעמים איש חמודויס? בפרק טס, פסוק חוף ג' כתוב, כי חמודויס אותו. פרק טס, פוסיק, ואני בוסי להגיד, כי חמודויס אותו. בפעם שנייה כתוב בפרק י' פסוק י' א', ויאמר אליי, דניאל איש חמודויס, עובין בדבורים אשר, אנכי דבר אליך ועמוד על עומדך. מלאך גבריאל מדבר איתו, ויאמר אליי, אל תירא דניאל. הולך לגלות לו את כל הדברים, שיהיה מלכוס פורס ומודאי ומלכוס יובון. אחר כך, באותו פרק י' פסוק י' כתוב פעם שלישי, ויאמר אל תירא איש חמודויס, שלום לך, חזק וחזוק, איש חמודויס, אומר רש"י, איש טוהר. אומר ילקוט שמעוני, למה כתוב, תראו לו שלוש פעמים איש חמודויס? המלאך בישר לו, פעם אחת אתה נחמד לפני הקדוש ברוך הוא, פעם שנייה משובח בעליונים, פעם השלישי אתה חמוד גם על הדור שלך. אז דניאל זכה שגילו לו כל החזיונות, וכך בסוף דניאל פרק י'בייז, אז כתוב, הפסוק שלמדנו, והמשכילים יזהירו כזו ירוקיה ומצדיקיו רבים, ככוי חובים לא ילום בועד. מה כתוב שם בפרק י'בייז?
בואי שהי, אומר הנובי, המלאך אומר לדניאל, ויועיסו איס צרו, אשר לא ינייסו, מיועיס גוי עד או איס ההי, ובואי שהי, אם עולה את המחו, מי יזכה להינצל באחר איס היום מכל המצוקות, שהמלאך אומר כאן לדניאל, מי? כל הנמצוא כוסוב בספר, מי שיהיה כתוב בספר, וואי, רוצים גם להיכנס, איפה זה, איזה ספר? לא ספר טלפונים שיש שם כל כך הרבה רבנים, המחשב מוציא מה שאומרים לו, זהו מדפיס. הנמצוא כוסוב בספר הזה, אומר הרב סעדיה גאון, מה שכתוב באפטיר של שבס הגודל, הנובי האחרון של כלל ישראל, מלאכי פרק ג', עוז נדברו עירי השם, ויקוסף בספר זיכרון לפונוב, לעירי השם ולחויש וישמוי. מי זה נכתב בספר זיכרון לפונוב? אז בזויר הקודש כתוב, אלו שלומדים תורה ומקיימים מצוות, ומקדשי שם שמיים, ומצדיקי הרבים, אלו שמתעסקים בזיכוי הרבים, מלמדי תינוקות, מוכיחי ישראל תקריחובים, אלו ש... גורמים שיהיה עוד טוב לכלל ישראל, מצדיקי הרבים. אלו שכתוב בספר, הצדיקים שנכתבים בספר, יש הרבה חז"ל על הפסוק הזה, אבל בכל זאת משהו צריכים כאן להרוויח בשיעור של שער הביטוחן, כל יהודי ששומע ולומד את זה רוצה להיכנס, שהוא ימלט כל הכוס בספר, להיכנס בספרון של צדיקים. מה צריכים לעשות? ברוך השם, בזה אנחנו מתעסקים כאן. לומדים עוד שעה בתוכן ומתחזקים עוד באמונה. מדרש שויכר טויב, מזמור יהודה א' אומר, כי צדיק השם צדוקו יש אוהב. רב יהודה ברב סימון אומר, כל אומן שונא בני אומנותו, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא הוא צדיק. והוא צדיק שאוי היו צדוקויס, יושור יחזו פני מוי, אומר המדרש שבע כיתות שאין עתידים לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא לעושיד לו ווי, איזו הקת המעולה שבהן, כמובן יש דרגות של צדיקים, צדיק אחד לא כמו השני, כל אחד עובד את השם עם הניסיונות שלו ולפי התנאים שלו, יש שבע כיתות, יש שבע קבוצות, מי המעולה שבהם, שהיא מקבלת פני השכינה, אומר המדרש, זו כף ישורים, אנשים ישרים, מתנהג ביושר, אוי לך בתום, יהיה לך בטח, כתוב במשלי, שנאמר, יושר יחזו פני מוי, יושר זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר בפרשת האזינו, צדיק ויושר הוא, ממשיך המדרש, מי הוא האיש הישר שיחזו פנים או שהוא יזכה לראות פני השכינה שהוא נכנס בקבוצה של הצדיקים? אלו שבע כיתות של צדיקים שעתידים להיות מאירות לעולם. יש דרגות באורות. אז הוא מביא כאן שבע. פניהם יש כחמה, כלבונה, קורוקיה, כויחובים, ברוקים, שוישנים, לפידים. על הכויחובים הוא מביא כאן את הפסוק, ומצדיקי אורבים ככויחובים, הצדיקים שמתעזקים ביוני זיקוי אורבים, כל הדברים שזה נקרא צדיק, הוא נכנס בקבוצה של הקט של מצדיקי אורבים ככויחובים. ממשיך שם המדרש, הוא אומר בסוף, כשהנשמה יוצאת ומגיעה למעלה, צועקת לפני הקדוש ברוך הוא ואומרת לפניו, ריבונו של עולם, אנא מוליכים אותי. והנה מגיעה התשובה, אם הוא צדיק, אומרים לפניו, לכל אחד ואחד אומרים את השם שלו, פנו מקום לפלויני הצדיק. והוא עולה והולך ממדור למדור, עד שזוכה ורואה פני השכינה. יושור יחזו פני מוי, כתוב בפרק י' א'. הרי שבעה מדורות לצדיקים ושבעה מדורות לרשעים. רשעים לפי מעשיהם ולצדיקים לפי מעשיהם. נו, אז אנחנו צריכים כאן להרוויח שיהודים טובים מתחזקים באמונה וקיבלנו מתנה שהשם הוריד
מילים כאלו על ידי חבקוק הנובי וצדיק באמונוסו יחיה. אומרים הספרים הקדושים, לא כתוב איש באמונוסו יחיה, לא כתוב אדם, אלא צדיק. אומרים הצדיקים שרוצים להמתיק שכל יהודי ויהודי באשר הוא שם, על כל ניסיון שיש יהודי באמונה והוא מתחזק עוד אמונה והוא עומד בניסיון ולא מאשים את הזולת, קורה משהו, עשו לו דבר משהו לא טוב, עשו לו איזה נזק, וזה נראה בפני בשר ודם, הנה זה נעשה על ידי יהודי או על ידי איש בעל בחירה, ויהודי מקבל כוחות ואומר, אין עוד מלבדוי, אין עוד אמנוי כפצבוי מלמטו, למכן מחיזן עליו מלמעלו, הוא לא רואה את המסובב, ולא רואה את הסיבה, שהוא סיבס כל הסיבויס, מתחזק כל פעם, עוד פעם, לוקח כוחות ולהגיד, גם זה לטריבו, יש קשיים כמובן, יש הרבה ניסיונות, אבל הוא עומד באמונה ואומר כל מה דוד רחמונו לתאבובי, תהיו יססי בימי עם השם, כל אחד יש המילים שלו שהוא מתחזק, אז הוא נכנס בקבוצה שכתוב עליו צדיק באמונוסו יחיה. הוא כבר נכנס לקט שזוכים לקבל תואר של צדיק, לקבל פני שכינה, יושר יחזו פני מוי. וכן אותו דבר, אומר המדרש, גם בשייך הטוב על מזמור קוף ממחס, הללו כל כוכבי אויר כתוב בסוף התהילים. שואל המדרש, מי הם כוכבי אויר? אומר שם המדרש שייך הטוב, אלו הצדיקים, שנאמר ומצדיקי או רבים ככוכבים, וכך נאמר, הללו כל כוכבי אויר. אומר המדרש, מכאן אתה לא מת שכל אחד מהם יש לו כוכב בשמיים. לפי המעשים הטובים, כך כוכבו מאיר. לכך נאמר, הללו, הללו כל כוכבי אויר, הללו אותם שכוכביהם מאירים. אומרים המפורשים, הנשמה היא כמו כוכב מאיר לפי המעשים של האדם. ברוך השם, אנחנו זוכים, כלל ישראל, אלופים בכלל ישראל מתחזקים בעוד אמונה, וחלק מהשליח זה קו השגוח הפרוטיס. כמובן יש עוד הרבה קווים טהורים וקדושים, לכל קהילה יש היום ברוך השם שיעורים על ידי טלפונים, כשיהודים רוצים להתחזק יש אלפי אלפי שיעורים בכל מיני נושאים של תוירו ומצווה ישומייסים טויבים, לוחה ולימוד. אז ברוך השם שיש גם קו אמונה וביטוחן וסיפורים ודברי חיזוק ושיעורים בכמה נושאים, יהודים מתחזקים ומתרבה עוד בעולם צדיקים, צדיק במונוס איחיה, הוא מצדיק יורבים ככוכבים לא מבועד, זה מזק יורבים. אז בטח יש סנגוריה על כלל ישראל, נו ברוך השם שכבר מתקרבים לימי החנוכה, ומעניין ש... הרי כתוב שכל החגים קשורים אחד לשני, בליל הסדר, אז בשיר של ואי בחצי הלילה, אז לא הולך לפי אותיות, כל הניסים שהיה קרה בליל תזבוב ניסן, קוף, למד, מם, נון, זה מהשיעורים שלמדנו כאן עכשיו, והקודם, קוף, שרים, קורא בייל ומצוב, אוי באיש, אוי אין לילה, מה זה בייל? מה שאמרנו עכשיו, העובדי עבודי זורה של בייל, זה האלוהים של בובל, השפלת בלילה של ליל הסדר, תזוב ניסן. למד, לאיש חמודויס ניגלו רוז חזויס לילו. דניאל, איש חמודויס, מתגלה הסוד המראה בלילה כדי לפתור את החלום של נבוכדנצר. מם, משתקר בכלי קוידש, נהרק בוי בלילה. בשיעור הקודם למדנו שבלשצר המלך שתה בכלי הקודש של בית המקדוש ונשתכר, נהרג בליל תזוב ניסן. נון, נוישה מבויר הרויוס, פויסר ביאסוס אילאילו. זה דניאל שניצול מגוב הרויוס, שהוא פתר לנבוכדנצר את החלום, חלומות לילה, אז גם כזה היה בליל תזוב ניסן. וברוך השם, חג אחד מתקרב לשני, יהי רצון שכל האוירוס של החנוכה בואים מולנו לטבע ולברוכו, על ידי זה יושפע שפע רב, עוד שמחה ועוד ברוכס והצלוכס, בונה חיים מזויני רוויחי, על ידי כל חיזוק של אמונה,
אז כלל ישראל מתברך כי יוצא לאור עולם עוד אמונה, עוד ביטחון, עוד השגוח הפרוטיס, מאמינים בכל מה שלמדים, אז יש כל כך הרבה מידות טובות, כל כך הרבה סיפורים מגיעים שיהודים נהיה יותר טובים ופחות כעס בבתים ויותר שולם באמס. ויותר מידו היסטויבויז, אצל הנושים, נושים וטף, כל זה מקרב את ימי המשיח, בקרוב נזכה שהקיץ שכבר דניאל כתב בסוף דניאל, כבר יתקיים בעזרת השם, בשמחו רבו, בקורב ביומנו, אשתו בגולו בזמן קורי, ונעימה אומן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164-658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-3-6-9-6-7-6-6.